שלום רב. משפטי אדוני אמת צדקו יחדיו. בפסוק זה מתוך ספר תהילים בחר אברהם לינקולן לסיים את נאום ההכתרה השני שלו לנשיאות ארצות הברית בשנת 1865, כחודש לפני הרצחו, כשלושה שבועות לפני תום מלחמת האזרחים האמריקנית. פרופסור ישעיהו לבוביץ' מבקש להשוות בין אותו נאום מפורסם משנת 1865 לבין נאום אחר של אישיות מפורסמת גם כן של הנביא ירמיהו משנת 588 לפני הספירה, כשנתיים לפני חורבן ממלכת יהודה, לפני חורבן הבית הראשון. המשותף לשני הטקסטים האלה, המרוחקים זה מזה, כן, 2,350 שנה, כן? נו, ידוע לכם. תראה, העבדות הוא ביטול העבדות. העבדות הוא ביטול העבדות. שניהם מתייחסים לדבר הזה. כן, ירמיהו הנביא לפני עכשיו 2,580 שנה, אברהם לינקולן התייחס לזה לפני בערך 130 שנה. העבדות וביטול העבדות, כן, לכאורה מדובר כאן בזכויות האדם, זכויות שנשדדו מן האדם, ואשר יש להחזירם. ככה זה נראה לכאורה. אבל עומקו של דבר, יש כאן הבדל עצום, כן, המעורר בעיה מן הבעיות הנוקבות ביותר. בתורת המוסר, כן, באתיקה, ובתורת הערכים ואקסיולוגיה. זה האנטיתזה בין זכויות האדם ובין חובות האדם. שני הדברים האלה הם כלולים בעצם באתיקה. מהם חובות האדם ומהם זכויות האדם. במסגרת השוואה הזאת מבקש פרופסור לבוביץ' להמשיך את אותה מגמה שדנתי בה בשיחה הקודמת של ההבדלה בין הידיעה לבין הרצייה, בין העובדות הנגזרות לשיטתו מהידיעה לבין הערכים הנגזרים לשיטתו מתוך הרצון. הוא מבקש להראות לנו שלא קיימות זכויות בטבע במציאות כשם שלא קיימים ערכים במסגרת הידיעה, אלא שקיימים חובות הנגזרים מהכרעת האדם, בין אם זאת הכרעה אמונית ובין אם זו הכרעה אחרת כגון הכרעה הומניסטית. בהמשך לאותו צליל של הניסיון של פרופסור לבוביץ' לגשר לכאורה בין שני תחומים שאינם ניתנים לגישור, בין המדע לבין האמונה, על ידי הפרדה מוחלטת ביניהם ועל ידי הצבעה על כך שהמדע הוא עניין לידיעה, עניין לעובדות, והאמונה היא עניין להכרעה, אין שום צורך להידרש לה מבחינת הסברים רציונליים, כשם שאין צורך להידרש להסברים רציונליים לערכים כלשהם. על אחת כמה לערך העליון לשיטתו שהוא האלוהים, עבודת האלוהים. צליל נוסף שניתן לראות באותה הגות הוא כמובן הצלילו של אמנואל קאנט. אמנואל קאנט שראה להבדיל בין המציאות לבין המציאות שמעבר להכרה, המציאות של אלוהים, הטרנסנדנטית, עליה לא מדברים, כן? עליה לא משיחים למעשה, וכן ראה להצביע על קשר הדוק בין המוסר לבין הרצון, להבדיל מהקשר שבין הידיעה לבין העובדות. כפי שנאמר בצו הקטגורי המפורסם שלו, עשה מעשיך רק על פי אותו הכלל המעשי אשר בקבלך, אותו נשמי תציל של ההכרעה, תוכל לרצות גם כן כי יהיה לחוק כללי. זה אותו כלל של אמנואל קאנט שהוא מופרך מעיקרו, הוא מופרך מעיקרו. גם הוא ידע שהוא מופרך מקרא וניסה לתקן אותו ובלי הצלחה, שקישר בין הערכים לבין הרצון, שהבדיל בין החובה הנגזרת מהצו המוסרי הנגזר מהרצון לבין הידיעה של העובדות. אנחנו רואים פה צליל ברור
של קשר בין אותה חובה על פי הכרעת הרצון לבין המוסר, להבדיל מקשר שבין התבונה הטהורה שממנה אנחנו גוזרים את העובדות על העולם. ההבחנה הזאת, ההבחנה השגויה הזאת, תעמוד במרכז השיחה הנוכחית. פרופסור לבוביץ' מבקש להראות לנו שאברהם לינקולן לא היה בדיוק איש מאמין, או לפחות ניסה להטיל ספק באותו איש מאמין. הוא טען שהוא נולד באיזושהי עיירה שכוחת אל, שכלל לא הוטבע לנצרות, שבמהלך חייו השתמש שוב ושוב בביטויים דווקא בעיקר מהתנך העברי ולאו דווקא מהברית החדשה הנוצרית. ומכל מקום, פרופסור לבוביץ' מבקש לטעון כי התייחסותו של אברהם לינקולן לנושא עבדות נגזרת ממבט על זכויות האדם, על זכויות האדם של השחורים שהופרו, של כ-5 מיליון שחורים שהופרו על ידי האמריקנים. לעומת זאת, התייחסותו של ירמיהו הנביא לנושא העבדות נגזרת כלל מעניין אחר. היא נגזרת לשיטתו מהחובות על פי מצוות האל שהופרו על ידי השלטון בממלכת יהודה. חובות הנגזרות ממצוות שנת השמיטה, שבמסגרתה היו אמורים לשחרר את העבדים והשפחות, אבל לאחר ששחררו אותם, החזירו אותם. אבל עיון בנאומו של אברהם לינקולן מגלה את ההפך לגמרי, אם כי אני בכל זאת אדרש לאותה הפרדה שנדרש אליה פרופסור לבוביץ', למרות שאותו נאום של אברהם לינקולן דומה להפליא לנאומו של ירמיהו הנביא. עיון מדוקדק בנאומו של אברהם לינקולן מגלה כי הוא מסתמך דווקא על אותן חובות על פי מצוות האל שהופרו ביחס לעבדות. הוא מציין שם שהן מדינות הדרום והן מדינות הצפון האמינו באותו אל, סברו שהן פועלות על פי הצדק, על פי מצוות האל, ושהניצחון בו יבוא להם מכיוון שהן עושות את דבר האל. בנוסף הוא מוסיף הערת אגב שקצת מוזר שעבודת האל נעשית באמצעות ניצול זיעת הפף של הזולת, אבל אנחנו לא נשפוט שמא נשפט. אם כך שואל אברהם לינקולן ועונה, מדוע נגזר על הצד המנצח להילחם שנים כל כך רבות, עם עבדות כל כך קשות, עם הרס כלכלי, חורבן כלכלי, החורבן כלכלי של מדינות הדרום, כל כך קשה כדי להשיג את אותה מטרה שהיא לכאורה רצון האל. ועל כך הוא עונה, על כל טיפת דם שזלפה מצליפת השוט על גב העבדים, אם רצה האל שיוקז דמם של המעבלים, כך יהיה. ומוסיף, אם ירצה האל שכל הרכוש שנצבר במהלך כל שנות העבדות על ידי האמריקנים, שכל הרכוש הזה יובד, כי אז יש לומר, משפטי האל אמת צדקו יחדיו. בהקבלה, לפי שיטתו של פרופסור לבוביץ', ירמיהו הנביא כלל לא מדבר על זכויות, כפי שראינו גם לינקולן לא מדבר בדיוק על זכויות, והיא גם את זה תכף ומיד. ירמיהו הנביא נואם בפני השלטון בממלכת יהודה, ואומר שמכיוון שהשלטון הפר את מצוות השמיטה, מכיוון שהשלטון שחרר את העבדים ואת השפחות, ולאחר מכן החזיר אותם, כי אז יבוא עליו, יבוא על השלטון בממלכת יהודה, חורבן היום ונורא. למעשה זו נבואת החורבן מהקשות ביותר שמצויות במקרא. כי אנחנו חוזרים אחורה 2,360 שנה. כן, הפרק בידי, אולי גם בידי רבים מכם ואחרים, כי נשמע את הטקסט. הדבר אשר היה על ירמיהו מעת השם, לפני זה, כמה פסוקים בפרק שקובעים מתי זה היה, ואמרתי לכם, זה 588. לפני הספירה הנוצרית, שנתיים לפני החורבן. שנתיים לפני החורבן. אם כן, הדרש היה ירמיהו את השם, אחרי קרות המלך צדקיהו ברית את כל העם אשר בירושלים, לקרוא להם דרור, לשלח איש את עבדו ואיש את שפחתו העברי בבריאה חופשים, לבלתי עבוד במבי יהודי, אחי הוא איש.
וישמעו כל השרים וכל העם אשר באו בברית, לשלח איש את עבדו ואיש את שפחתו חופשים, לבלתי עבוד בם עוד, וישבו וישלחו, וישובו אחרי כן, וישיבו את העבדים ואת השפחות אשר שלחו חופשים, ויכבשום לעבדים ולשפחות. על זה בא נבואת החורבן. אולי הנבואת הקשה ביותר שיש בכל הנבואות הקשות שבירמיהו. עם חורבן טוטלי על המלך, על העיר ירושלים ועל העם, משום שהם הפרו את מצוות השמיטה, שילוח העבדים בשנה השמיעית. מה לא נאמר בדברי ירמיהו? נשווה את זה כן לדברי לינקולן, שנאמרו מעל 2,000 שנה אחריו. לא נאמרה מילה או חצי מילה על פגיעה בזכותם של העבדים. אלא נאמרה, רק מילה, אלא נאמרה נבואת חורבן על אלה שהפרו את החובה לשחרר את העבדים. לינקולן הציג לפנינו את העוול שנעשה לעבדים. הפגיעה, מה שאנחנו קוראים במונח מודרני, זכויות האדם. ירמיהו איננו מכיר כלל את המושג של זכויות האדם, אבל הוא מכיר בכל חומרתו את המושג של חובות האדם. והיהודי מחויב לקיים מצוות שמיטה ולשחרר את העבדים בשנה השמיטה. לא מפני שיש לעבדים איזושהי זכות לדבר הזה, אבל יש ליהודי החובה לשחרר. שוב לטענתו של פרופסור לבוביץ', ירמיהו הנביא עוסק בחובות שהן נגזרות של מצוות האל, ואילו לינקולן עוסק בזכויות שהן נגזרות מזכויות האדם. כפי שניתן לראות מעיון מדוקדק, הן ירמיהו הנביא והן לינקולן עוסקים בחובות של מצוות האל שהופרו והעונש שבא בצידן. אבל למרות השגיאה הזו הלכאורית של פרופסור לבוביץ' בהשוואה בין שני הנאומים, אני בכל זאת מוצא לנכון להתייחס לאותה השוואה בהקשר קצת שונה. נאום אחר מפורסם לא פחות ואולי יותר של אברהם לינקולן וגם יותר קצר, נאום גטיסברג, מתייחס בפירוש לעניין זכויות האדם. הוא מתייחס שם לכך שכל בני האדם נבראו, שוב, נבראו שווים. הוא מתייחס שם לכך שממשלה של העם, על ידי העם, בשביל העם, לא תימוג, לא תכלה מן הארץ. 4 score and 7 years ago, our fathers brought forth on this continent a new nation. Conceived in liberty, dedicated to the proposition that all men are created equal, that this nation under God shall have a new birth of freedom, and that government of the people, by the people, for the people, shall not perish from the earth. כמו כן, אין ספק שהכרזת העצמאות האמריקאית, גם מגילת הזכויות האמריקאית, מתייחסות לזכויות אדם, והושפעו כמובן מההגות של ההשכלה שלו, של מונטסקיה ואחרים. אם כי במאמר מוסגר, גם שם נאמר מצד אחד שכל בני האדם נבראו שווים, וכי הזכויות של העמים הם נגזרות מהמשפט הטבעי, הם נגזרות ממשפט האל הטבעי, מחוקי האל הטבעי. עניין שמזכיר מאוד את שפינוזה וכו'. פרופסור לבוביץ' מבקש לבוא ולומר לנו, תראו, בואו נחשוב לרגע אחד, איזה זכויות קיימות לאדם?
הזכות לחיים שרשומה בהכרזת העצמאות? מדוע יש לאדם זכות לחיים? האדם חי, איזה זכות נגזרת מכך שאדם חי? מדוע יש לו זכות לחירות? מבקש פרופסור לייבוביץ' להפנות אותנו לתורות אתיקה ומוסר ולשאול את השאלה, איזה מאמץ עשה כל פרט ופרט כדי שיגיעו לו זכויות לחירות, זכויות לאושר או זכות לחיים? מקובל לבוא ולטעון לשיטתו של פרופסור לייבוביץ' שזכות נגזרת מכך שאדם עשה איזשהו מאמץ לעומת אדם אחר שלא עשה מאמץ, ואותו מאמץ מקנה לו איזושהי זכות. נו, איזה מאמץ עשה אדם כדי לחיות? הוא חי. איזה מאמץ עשה אדם כדי שתהיה לו זכות לחירות? הוא שואף, יש לו רצון חופשי וכדומה. איזה זכות מוקנית לו, מכוח מה מוקנית לו זכות לאושר או למרדף אחרי האושר? מה אנחנו לכם אומרים שיש לאדם זכויות? עד מה מגיע לו? הוא כן ושם בהכללה של ג'פרסון, הזכות הראשונה זה הזכות לחיים. כן. מדוע יש אדם זכות לחיות? ומי הזכה לזה? הוא רכש את הדבר הזה במאמץ משלו. האם מגיע לאדם משהו בגלל זה שהוא קיים? אם אנחנו חושבים מחשבה אתית, אז אנחנו אומרים מגיע לאדם משהו תמורת איזה דבר שהוא עשה. אם אני עשיתי איזה דבר בחיי, אז מבחינה מוסרית מגיע לי שכר. אבל למה מגיע לי משהו משום שאני חי? ואם צריך לומר לחירות, מדוע יש לאדם חירות, מה שאין לשום יצור חי בעולם, שום אורגניזם חי. כל אורגניזם חי כפוף להכרח של הטבע. ואם צריך לומר pursuit of happiness, ואני זוכה האדם לזכות הזאת כן להשיג עושר. יתרה מכך, פרופסור לייבוביץ' מבקש להראות לנו באותה מסגרת של טענה שזכויות נגזרות מהרצון ומעניין סובייקטיבי, לכך שאם אנחנו משווים בין חוקות שונות, למשל בין הכרזת העצמאות האמריקאית שעוסקת בזכות לחיים, בזכות לחירות ובזכות לשאיפה לאושר, לבין ההכרזה הצרפתית במהפכה הצרפתית שעוסקת בזכות לחיים, בזכות לחירות ובזכות לקניין. אגב, היא עוסקת בעוד כמה דברים. הנה אנחנו רואים שאנשים מסוג א' טוענים לזכויות מסוג א', אנשים מסוג ב' טוענים לזכויות מסוג ב'. אם כך, אלה אינן זכויות אוניברסליות, איש איש והשקפתו לגבי הזכות. הייתי מוסיף ואומר שכמובן ישנם עוד חוקות אחרות שלייבוביץ' מציין שיש עוד התייחסויות אחרות, כגון למשל חוקת ברית המועצות משנת 1936. שם בכלל לא מדובר על הזכות לחיים, לא מדובר על הזכות לחירות, אלא מדובר על כך שאיש לא ינצל איש, ולכן אין מקום שיהיה קניין פרטי זולת קניין של המדינה, כלומר קניין של העם. ואני קטן טוען בכל החריפות שמשטר שאנחנו מתכוונים בו להגשמת הצדק, אנחנו מתכוונים בו להגשמת הצדק, אנחנו יודעים שזה לא יוגשם, שזה לעולם לא יוגשם בערת צדדית, כי יש לנו עוד הדבר הזה שכמובן משטר צודק לחברה האנושית הוא דבר בלתי אפשרי, שהרי כל אדם שונה מכל אדם אחר, היושב על ידו במרחק מטר אחד, שונה ממנו מבחינה ביולוגית, מבחינה פסיכולוגית, מבחינה אינטלקטואלית, מבחינה מוסרית וכו' וכו'. ולכן לא ייתכן כלל משטר שהוא צודק לגבי כל בני אדם. זה בכלל בלתי אפשרי. ולכן אני מתבטא תמיד גם מה לעשות צדק. כמו
לקבוע מה אסור לאדם לעשות לחברו. מה אסור לאדם לעשות לחברו. מבחינה פיזית, מבחינה אמוציונלית, מבחינת היחסים הבין אנושיים. כן, קיימת החובה הזאת. האיסור לעשות משהו, אבל זה חובה, כשכבר אמרתי. החובה שלא לעשות דבר מסוים. האיסור הוא חובה שלא לעשות דבר מסוים. אני חושב שראשית, כדי לבוא ולהתחיל להפריך את גישתו זו של פרופסור לייבוביץ', מן הראוי להתבונן באמת באותה הבדלה בין הסוגים השונים של ההכרזות החוקתיות. ההכרזה האמריקאית נעשית על ידי בעלי אחוזות עשירים, שמבחינתם הזכות לקניין או הזכות לשוויון חברתי כלכלי היא פחות חשובה. לכן ניתן להסביר את אותה הכרזה לזכות לחיים, לזכות לחירות, רבה מושפעים מההשכלה, ולזכות לשאיפה לאושר. גם היכולת במרחבים העצומים של אמריקה באותם זמנים לאנשים לרכוש קניין, להתפתח וכו', גם מבחינה חומרית, הייתה הרבה פחות בעייתית מאשר היום. כך גם לגבי נושא המהפכה הצרפתית. המהפכה הצרפתית הובלה על ידי אנשי המעמד הבינוני הלא גבוה, ועל ידי מעמד הצולה נמוך, פחות או יותר. לכן, מה שחשוב היה להם הוא הזכות לחיים, זכות לחירות, זכות לקניין, כן? אבל לא שוויון חברתי-כלכלי. להבדין מהמהפכה הרוסית, שם אנשי הפועלים, אנשי העיקרים, לכאורה, או יותר נכון, המעמד האינטלקטואלי העני, כן? של כ-4 חבר'ה יהודים ואחד שהוא סבו היה יהודי ועוד בן של פועל גרוזיני, הם אלה שהובילו את המהפכה. לכן אצל אותם חבר'ה שהובילו את המהפכה שם, נושא השוויון החברתי כלכלי הוא זה שעמד במוקד אל מול רוסיה הצארית. זוהי זכותו הטבעית של עם היהודי להיות ככל עם ועם עומד ברשות עצמו במדינתו הריבונית. לפיכך נתכנסנו, אנו חברי מועצת העם, נציגי היישוב העברי והתנועה הציונית, ביום סיום המנדט הבריטי על ארץ ישראל, ותוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית, ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. מדינת ישראל היא מושתתת על יסודות החירות, הצדק והשלום לאור חזונם של נביאי ישראל. תקיים שוויון זכויות חברתי ומדיני גמור לכל אזרחיה, בלי הבדל דת וגזע ומין. תבטיח חופש דת, מצפון, חינוך, תרבות ולשון. תשמור על המקומות הקדושים של כל הדתות. לכאורה, הבחנה זו מלמדת על תמיכה בגישתו של פרופסור לייבוביץ' שזכויות נגזרות מעניינים של רצונות סובייקטיביים, אבל לא, מפני ש... עצם העובדה שאנחנו רואים הכרזות שונות עם הצבעה על זכויות יסוד שונות על ידי אנשים שבאים מרקע שונה, אינה מוכיחה שיש או אין זכויות בטבע, אינה מוכיחה שיש או אין ערכים אוניברסליים. היא מראה שזה מה שהם בחרו בו, זו הייתה הכרעתם. לכן זה לא הסבר מספק. אבל בוא נתייחס לטענה של פרופסור לייבוביץ' שאין זכויות בטבע כיוון שעל פי תורת האתיקה וכולי, לא נעשה שום מאמץ כדי להגיע לחיים, כדי להגיע לחירות וכדומה. האם הטענה הזו נכונה? לא, היא לא נכונה. בוא ניקח את הזכות לחיים. פרופסור לייבוביץ' טוען שלא נעשה שום מאמץ על ידי אדם אחד לעומת אדם אחר, ולכן מדוע מגיע לכל בני אדם זכות לחיים? האמנם? ראשית, נעשה מאמץ על ידי שני ההורים של אותו בן אדם. נעשה מאמץ אדיר של אותם הורים.
מאמץ של להכיר אחד את השני, מאמץ של 9 חודשי הריון, מאמץ של גידול הילד, עוד לפני שהוא כשלעצמו חתר לחיים, עוד לפני שהוא יצא מהבטן. יתרה מכך, המאמץ הזה הוא מאמץ של מיליארדי שנים. הרי פרופסור לייבוביץ' אומר שבכל הקוסמוס אין חיים, בכל הקוסמוס אין ידיעה עם רצייה, היא מצויר אך ורק אצל בעלי חיים ועל אחת כמה אצל בני אדם. האם המאמץ הזה של מיליארדי שנות אבולוציה, מיליארדי שנות התפתחות, אינו מאמץ שמקנה זכות לחיים? יתרה מכך, לגבי אותו פרט כשלעצמו, מרגע שהפרט יוצא לחיים, הוא שואף לחיים, הוא מתאמץ כדי להמשיך את חייו, הוא מתאמץ כדי לשרוד. אז אם כך, לא מגיע מבחינת האתיקה, אולי הזכות הראשונית לחיים? ודאי שכן. אותו הדבר לגבי שאר הזכויות, הזכות לחירות. האדם, ככל שאנחנו מחזיקים בהשקפה של רצון חופשי, וגם אם אנחנו לא מחזיקים בהשקפה של רצון חופשי, האדם ודאי מודע לרצון חופשי, ולא ניכנס כרגע לוויכוח הזה. הרי שמרגע שהוא יוצא לעולם, הוא פועל כדי לממש את הרצון החופשי הזה. וככל שהוא מתבגר, ככל שהוא גדל, הרצון החופשי הזה צובר עוד ועוד צורות, עוד ועוד התבטאויות של מאמץ איתנים כדי לקיימו. אותו דבר לגבי השוויון החברתי-כלכלי. אדם, איך נאמר שם בהכרזת העצמאות האמריקנית, כל בני אדם נבראו שווים, ואילו בהכרזה הצרפתית, כל בני אדם נולדו שווים, כן? יחי ההבדל. אבל אותו שוויון שאין ספק בו, כמו אותה שונות, אותו שוויון שכל בני אדם זקוקים לאכול כדי לשרוד, כל בני אדם זקוקים למגורים כדי לשרוד, כל בני אדם זקוקים לאוכל כדי לשרוד, כל בני אדם זקוקים לתשתית מינימלית כדי לשרוד, ועל אחת כמה כדי למצות את רצונם החופשי. האם לא נעשה מאמץ איתנים של כל אדם ואדם כדי לשרוד, כדי שיהיה לו את המינימום הזה, כדי לקיים את הרצון החופשי על אחת כמה כדי לקיים את חייו? ואם כן, המאמץ הזה, המאמץ שלו, המאמץ של אלה שקדמו לו, המאמץ של כל הדורות שקדמו לו, המאמץ של כל האבולוציה שקדמה לו, האם המאמץ הזה לא מקנה זכויות טבעיות, זכויות יסוד? ודאי שהוא מקנה זכויות יסוד. לכן אותה טענה מסוג של מאמץ שמקנה זכות או עדר מאמץ שלא מקנה זכות, היא טענה שהיא מופרכת מעיקרה. אבל יותר מכך, בשיחה הקודמת הראיתי שאותה טענה שיש להפריד הפרדה מוחלטת בין הידיעה לבין הרצייה, בין העובדות לבין הערכים, או שהערכים נגזרים מהרצון, היא טענה מופרכת כשלעצמה. ובשיחה הזו אני מבקש להתחיל את המסע כדי לראות מאיפה מגיעות הזכויות, אם ישנן זכויות, או מאיפה מגיעים הערכים האוניברסליים, אם ישנם ערכים אוניברסליים, וכמובן מה הם. טוען פרופסור לייבוביץ', ישנן אך ורק חובות במציאות, אין זכויות במציאות. החובות נגזרות מהכרעת האדם, אם זו הכרעה אמונית של קבלת עול תורה ומצוות, אם זו הכרעה אחרת. אבל מה לגבי אותה נבואה של ירמיהו הנביא? הרמיהו הנביא אומר שמכיוון שלא קיימו את אותה חובה של שנת השמיטה, הרי שיבוא חורבן שאין כמותו. אגב, במאמר מוסגר, האם הנבואה הזו מתמצאת בשנת 588 לפני הספירה? האם בימינו מקוימת מצוות השמיטה? האם בימינו אין עבדים? עבדים שהם אולי לא נמכרים כרכוש, אבל עבדים לבעלי ההון, עבדים לבנקים, אנשים שמשתעבדים בשביל לקנות איזושהי דירה, בניגוד מוחלט למצוות השמיטה, בניגוד מוחלט לשנת היובל, בניגוד מוחלט למצוות העיקריות, היסודיות של האמונה העברית. האם זה לא מקיים סכנה לחורבן? אבל אם זה מקיים סכנה לחורבן, מה הקשר בין קיום החובות לבין המציאות העובדתית? ובכן, כפי שאמרתי בשיחה הקודמת, הידיעה היא קליטה של המציאות, היא עיבוד של הקליטה, ולאחר מכן הסקת מסקנות. כל אחד מהשלבים האלה הוא שלב שנדרש בו רצון. אבל מה הם אותם זכויות? מה הם אותם ערכים אוניברסליים? האם הם ניתן לבוא ולומר, האם הם נמצאים בטבע? או האם יש לבדוק, האם הם נמצאים בידיעת האדם? האם האדם קולט משהו מהסביבה, מאבד משהו מהסביבה, ולאחר מכן מוציא איזה שהן מסקנות עובדתיות בלבד?
או שזכויות האדם, ההכרה בזכויות האדם, נובעת אותו דבר, מאותו תהליך, אם כי קצת שונה, קצת הרבה שונה, של קליטת משהו מהמציאות, של איבוד משהו מהמציאות, ושל הוצאת איזשהן מסקנות, אבל לא, הפעם לא מסקנות עובדתיות לגבי המציאות הפיזית או המציאות היש, אלא מסקנות מופשטות לגבי קיומן או אי-קיומן של זכויות אדם. אותה אבולוציה שמכוונת אותנו לכיוון התבונה הטהורה, שמכוונת אותנו על גבי איזשהו מצע אפריורי במחשבתנו שנגזר מהמציאות, ולהזדהות במחשבתנו עם מה שקורה בסביבתנו, היא אותה קליטה לגבי אותן זכויות מוסריות, זכויות לגבי אותם ערכים אוניברסליים שקיימים או לא קיימים. מכיוון שאנחנו קולטים את המציאות, אנחנו קולטים את תכליתו של האדם, את המעמד שהאדם עושה, את ההתפתחות של האדם לאורך כל השנים, כן? אנחנו קולטים זאת, אנחנו מאבדים זאת על איזשהו מצע אפריורי, שלא מתייחס אך ורק לעניין של מסקנות רציונליות פיזיות של היש, אלא מתייחס גם למסקנות רציונליות מופשטות של ערכים אוניברסליים. ואז אנחנו מוציאים בצורה של מסקנה, התבוננות על ערכים אוניברסליים. האם לא ניתן לבוא ולהגיד שאנחנו מתבוננים באדם מבחינה אמפירית, מבחינת מהותו, מבחינת המאמצים שהוא עושה מרגע שהוא נולד, וכל המאמצים שנעשו לפני שהוא היה קיים, כן? ומבחינת, גם בצורה אמפירית, מבחינת ההתפתחות שלו לאורך כל השנים, האם לא ניתן להגיד שקיימים אצל האדם מתוך מהותו, מתוך תכליתו, מתוך זה שאנחנו מסתכלים אמפירית, אין על העולם כשלעצמו, ואין על התפתחותו של האדם בתוך העולם, אל מול העולם, האם לא ניתן לבוא ולהגיד שישנו מצע אפריורי של קביעת ערכים אוניברסליים מוסריים כמסקנה, כעובדה? אני סבור שהשאלה הזו היא שאלה רטורית, התשובה לה דרך אגב מצויה בספרי יחידה באמצע הדרך, ואני סבור שכדי לנסות ולהתחיל את המסע הזה של גילוי אותם ערכים אוניברסליים, מסע שהוזנח לא מעט שנים, האם הערכים האוניברסליים הם חיים, חירות, קניין, האם הערכים האוניברסליים הם חיים, חירות, השאיפה לאושר, האם הערכים האוניברסליים הם שוויון חברתי כלכלי לכל, כל אלה הן מסקנות שאינן נגזרות מתוך רצון של אדם, הן נגזרות מתוך ידיעתו המוסרית של האדם. ולסיום שיחה זאת, אני מבקש להידרש לאותו פסוק שמסיים את אותו פרק שבחר מתוכו אברהם לינקולן לצטט את הפסוק, משפטי אדוני, או בלשונו של פרופסור לייבוביץ', משפטי השם, אמת, צדקו יחדיו, ואני אדרש לאותו פסוק ולאותו פרק בשיחה נפרדת. מכל מקום אני מבקש להידרש לסיומו של אותו פרק, שמצביע על כך שהגישה של פרופסור לייבוביץ', גם על פי המקור הזה לפחות, היא גישה מופרכת. ובו נאמר, יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך, אדוני צורי וגואלי. מהו איפה אותו מקור של ידיעת ערכים אוניברסליים, וכיצד אנחנו מגיעים לאותם ערכים אוניברסליים? ביקשתי לראות בשיחה זו באופן התחלתי מתוך הפרחת אותה גישה של פרופסור לייבוביץ', שניתן לראות שקיימות זכויות על פי המאמץ מבחינת תורת מוסר, והן על פי התפתחותו המחשבתית של האדם, כאשר גם הידיעה אודות הטבע, גם הידיעה אודות הזכויות המופשטות, הערכים האוניברסליים או אם לא, הן אינם תלויות הרצון, הן תלויות הידיעה. ולכן, אם יש ואהבת לריחה כמוך, האם זה משום שלריחה יש זכויות שאתה צריך לכבד? אני מזכיחם שאין בתורה פסוק ואהבת לריחה כמוך. זה שקר וזיוף. הפסוק בתורה הוא ואהבת לריחה כמוך אני אשם. לזה יש משמעות אחרת לגמרי. אתה מצווה למחוק כך וכך כלפי האדם. לא נאמר, האדם הזה יש לו זכויות, אלא אתה מצווה לנהוג לאדם.
כיצד אנחנו מגיעים לאותה ידיעה? האם מתוך האמונה? האם מתוך ההתבוננות באדם כמרכז? האם שני הדברים משולבים הלכה למעשה גם יחד? על כך בשיחות שקיים בנפרד. תודה.